בוכרה היפה. אתם מוכרחים לבוא לכאן. זה פשוט כיף. ומי שלא יכול כרגע להגיע לבוכרה, אז שלחו אותי להביא את בוכרה היפה אליכם הביתה. לכל יהודי אוזבקיסטן קוראים יהודי בוכרה. זה לא משנה מאיפה באת. סמרקנד, תשכן, שחריסב, סנבואי, בוכרה. כולנו נקראים יהודי בוכרה. למה? כנראה שהשורש של כולם מבוכרה. הכל בעצם התחיל כאן, ומכאן התפזרו לערים האחרות. וברוך השם, הגיעו גם לארץ ישראל. مادر شیری سفید دادگی خانه خورا خواب دیدیم گفتو برادر آلیدیم گیریه ای خاموش نشدیم مادر شیری سفید دادگی خانه خورا خواب دیدیم هر سهر میخیزمون خدا به نالیش دارم اصلی راقم گرد خدا جان من بخارا را پزمان شدم هر سهر میخیزم و خدا به نالیش دارم از فراقم گر خدا جان من بخارا را پزمان شدم לפני למעלה מ-210 שנה מגיע לבוכרה רבי יוסף ממון מערובי ממרוקו הוא מגלה כאן קהילה יהודית בוכרית ענפה, עם מזמורים, תפילות, ניגונים, קיום מצוות. הוא מחליט להשתקע כאן, מקים כאן את ביתו, ומקים את בית הכנסת הזה. הר סהר מחיז אמור, חודו בנו נשדורם, אספירוכם גר חודו ג'ון, מן בוכר אורו פזמו שודם. הר סהר מחיז אמור, בבית הכנסת הזה התפללו בימים הטובים למעלה מ-400 מתפללים ביום. כיום מתפללים כאן בשבת, לא יותר מ-70 מתפללים. בית הכנסת שמור בצורה מופלאה. כאשר שיפצו כאן בשנת 1994, שברו כאן את הקירות ומצאו בתוך הקירות מחילות, קירות כפולים, שבתוכם הסתירו ספרי תורה. למעלה מ-40 ספרי תורה יצאו פה מבין הקירות. ספרים האלה לא נפלו בידיים של השלטון הקומוניסטי, אבל כשהם יצאו מתוך הקירות הם כבר היו פסולים כמובן לשימוש. כל הספרים יחד נקברו בבית הקברות העתיק של בוכרה. בכל טקס ברית מילה אנחנו נוהגים לשבת על כיסא אליהו הנביא. יהודי בוכרה עשו לעצמם מנהג מיוחד, עשו אליהו הנביא, זה מקל ההליכה של אליהו הנביא. סיסת סוש רגע. המקל הזה בין למעלה מ-300 שנה. یک بار بینم شهری تو را میلش به تو رازی من ועילוי נשמת סבי חי ישון הכהן בן חפציבה תהיה נשמתו צורה בצור החיים זכותו תגן עלינו לעילוי נשמת הרב הגדול פנחס הכהן רבי בן שרה ובנו יעקב בן פנחס הכהן רבין. את הרב הגאון פנחס הכהן רבין ניסה האמיר של בוכרה להרוג, לזרוק אותו מהמונור. מונור ריקלון מתנסה לגובה של 46 מטר. נבנה במאה ה-12. מספרים שכשהאמיר של בוכרה היה תופס על מישהו קריזה, היה מעלה אותו לשם, מראה לו את הנוף גם מלמעלה וגם מלמטה. אבל האגדה מספרת שכאשר אמיר של בוכרה החליט להתנכל ליהודי בוכרה והכריח אותם להמיר את דתם,
מי שלא הסכים לעשות את זה, היה מועלה למונור ומושלח למטה. רב פנחס הגדול לא הסכים להעביר את דתו בשום פנים ואופן. האמיר העלה אותו למעלה וזרק אותו למטה. רב פנחס הגדול נחת על הארץ בלא פגע ויצא מזה לגמרי בשלום. כשראה את זה האמיר, הוא הבין שלא צריך להתעסק עם היהודים. כמה אני אוהב לרכב על גמלים, במיוחד על כאלה שלא זזים. הכי בטוח, ממש בטוח, בטוח. לך תדע מה יהיה לו פתאום, משתגע, יקבל קריזה, יתחיל לרוץ לי על הערב. כמה יפה להגיע ללביך אוס בלילה. בעיקר בקיץ הבריכה הזאת משמשת לים של הבוחרים, לבריכה של הבוחרים, ים המלח של הבוחרים, ים התיכון, הכנרת, הכל בעצם פה. כאן שוחים, כאן טובעים, וכאן מצילים אותך. The people here in Bukhara, they are very nicely, like a family. And I'm sure we're going to be back here many, many times more and bring other friends with us. יאללה, מה אתם שחקים אותה? דברו עברית. איזה... שחייך, אכלת אותה? מה אתם שחקים אותה? דברו עברית. אפש, מה אפש? היי, דוד, הוא בן האויין, ברם חלדה, דרעונן. היי, דוד, הוא בן האויין, ברם חלדה, דרעונן. Bomaza ku gapishu dardish kam namoyat khanda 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 ba khanda yat ma banda barozine ki shuma khay boy ghazal bikhonda hama piru jalon omadin shehre khandan hama piru jalon лишний левили вайфба хазарон рахмат матама брадер азиз и вечный брадер азиз это память брадер азиз о бухаре о номер община стальдон пожиди хамсак ханда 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 кайоме лашим тудан шейчим ро акалом ле хасхигет хеммайон ханда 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 кайоме лашим тудан שיקשים לו החלום להצחיק אתכם היום שלום, שלום, שלום עליכם שלום מכל הקהילה הבוכרית שנמצאת בבוכרה לכל הקהילה בעולם לכבוד בוכרה היפה בבוכרה היפה בעירי ברוכת השמש חרב המשפט שלופה חרב המשפט היי שם בשערי העיר הארק של בוכרה, היופי של בוכרה, הפאר של בוכרה, הקרמלין של בוכרה. הארק של בוכרה עומד על תילו כבר 2400 שנה. בימים הטובים היו נוהגים לשבת כאן במרפסת הזאת 13 נגני נרורה. והיו מתופפים בשביל האמיר. מה שאמינה? אשתי. שומע כאמי, אשתי. אשתי, הבולו עומד לגי פועים בה. כמו שאתם לומדים, בולו באינטר. גלדה, גלדה מרות, דשמנה פה השם ישכנה, דס שם ישכנה. לא, מה שאינה? אשתי נורא. אשתי, מהיום אני שולח על כולם את אשתי. יש כאן במוזיאון תמונה של, תמונה אמיתית משנת 1909, של לימודים בחדר, בבוכרה. איך הרב מלמד את הילדים, א' קמץ או. זוהי תמונתו של לויצ'ה בבחנוב, הזמר הדגול, היהודי, שהיה שר כאן בארמונו של האמיר של בוכרה. חצי ירח עם מגן דוד בפנים, בתוך הבית של האמיר של בוכרה. זה רק מראה כיצד שני הדתות ושני העמים חיו בשלום ובשלווה, זה לצד זה. כאן היה מקום מושבו של האמיר של בוכרה. ובחדר הענק הזה, כמו שאתם רואים, הבוכרים אוהבים חדרים גדולים, בחדר הענק הזה היו מתאספים אנשים לאירועים גדולים שהאמיר היה עושה, וכאן גם ממקום מושבו, ממרום מושבו, היה מקבל האמיר את נתיניו. כל נתין עם בעיה משלו, כל נתין עם בקשה משלו. אפילו לעבדים של האמיר היה מותר לבוא אל האמיר ולשטח בפניו את הבעיות שלהם. אבל לא יכלו להגיע עד אליו, היה מותר להם להיכנס, לעמוד מול הקיר הזה
ולדבר אל האמיר, ולדבר אליו, הוא היה שומע אותם, והם היו בכים לו, והיו אומרים לו כל הבעיות שלהם, וזה עשה לי ככה, והוא אמר לי ככה, והוא רוצה ככה, וזה רוצה ככה, ואתה מספר הכל. ואז הם היו שופכים את ליבם ויוצאים החוצה, ובטוחים שהאמיר שמע את זה, וזה מה שנקרא, דבר אל הקיר. אמרו לי שאם אני כבר נמצא בין בוחרה לסמרקנד, אני חייב להיכנס לנוואי הפורחת והיפה. אז יאללה, בואו ניכנס. זהו, נכנסנו, אפשר ללכת. נוואי. גבירותיי ורבותיי, סמרקנד הגדולה! הרגיסטן, מרכז סמרקנד, בפסיפס יפהפה וצבעוני, תראו כאן בכניסה שני אריות עם פרצופים ושמש. האריות מסמלים את כוח הממלכה, והשמש את האור שהממלכה מביאה לעולם. מה יש? מה עשיתי? וואי וואי, איזה פרצופים, אללה יסתור. גבולות האימפריה של האמיר תימור מטורקיה ועד הודו, מעיראק ועד מנגוליה, וכמובן עיר הבירה, סמרקנד. זהו בית הלוויות ובית הקברות היהודי בעיר סמרקנד. چشمش بگیره نور زرافشان سمرقند لذت بگیره شام و سهر جان و دلی بود بتخیلت המאה ה-15 יוצא האמיר תימור לנג למלחמה בהודו. אשתו הבכירה, ביבי חנום, רוצה שכשישוב חזרה לסמרקנד, הוא ימצא כאן את המבנה היפה ביותר, הגדול ביותר, המרשים ביותר שראה מימי חייו. כאשר חוזר תימור לנג לסמרקנד, הוא מגלה כאן את הבניין היפהפה הזה, ומשהו לא כל כך מוצא חן בעיניו. הוא טוען שהבניין לא מספיק גבוה, לכן הוא קורא אליו את שני המהנדסים, תולה אותם, ומורה להמשיך לבנות את הבניין לגובה. בין בוחרה לסמרקנד מצאו אירופה קטנה, שוויץ הקטנה. גבירותיי ורבותיי, שחרי סבס! שחרי סבס, שחרי סבס, נפולנית רדס טיוריס נחתם. שחרי סבס, שחרי סבס, תיבה ביו יפיסטו. זהו הארמון של תימור לנג בשחרי סבס. הוא רצה ששחרי סבס תהיה העיר הבירה, היות והוא נולד בשחרי סבס. ארמון אקסראי בשחרי סבס זו הבניין הגבוה ביותר בכל מרכז אסיה. במרכז העיר שחרי סבס עומד פסלו של תימור לנג. האמיר הגדול יליד שחרי סבס בין שני השערים של אקסראי. בעבר הבניין היה מתנוסס לגובה של 70 מטר. בנו את הפסל של תימור לנג בצורה כזאת שניתן יהיה לראות מקדימה בדיוק את הגובה המקורי של האקסראי. בהורי שחרי סבס
כששאלתי בבית העלמין בשחרי סבז איפה נמצא בית הלוויות, הם אמרו לי שזה כאן, אבל כרגע הם הפכו אותו לסוג של מחסן. מזה הבנתי שאף יהודי כבר לא נשאר בשחרי סבז. היהודי האחרון עזב את שחרי סבז בשנת 1999. העיר המודרנית ביותר בכל אוזבקיסטן, עיר הבירה של אוזבקיסטן עוד משנת 1930, והתפתחה מאוד בשנת 1991, כאשר אוזבקיסטן זוכה לעצמאות. אסלאם קרימוב מתמנה לנשיא הרפובליקה האוזבקית ומשקיע בה המון. תשכנת, עיר תוססת עם מוזיאונים, תיאטראות, בלט, אופרה, חיי לילה תוססים, ברים, פאבים, מועדונים, את זה לא תמצאו בשום מקום אחר באוזבקיסטן מלבד תשכנת. תולגן אונה יורט אוזבק דיארם סאגנב קלדם זו אנדרטה המרכזית של אוזבקיסטן לזכר כל הנופלים בשואה. ב-26 באפריל 1966 פוקדת רעידת אדמה איומה את העיר תשכנת ובעצם מחריבה אותה כמעט עד היסוד. בשעה 5:20 בבוקר מתעוררים אזרחי תשכנת למציאות חדשה. האנדרטה שניצבת כאן היא לזכר אותה רעידת אדמה והקורבנות שהיא גבתה. בעקבות רעידת האדמה איומה למעלה מ-100,000 איש מוצאים את עצמם ללא קורת גג. תשכנת נחרבת כליל, ואזרחי תשכנת נאלצים לקום ולבנות את העיר מחדש. הפסל מתאר כאן את שלבי בנייתה מחדש של העיר תשכנת. מאז נפלה העיר העתיקה, נבנתה כאן עיר מודרנית יותר, יפה יותר, מתקדמת יותר, אירופאית יותר. אפשר לומר שזו בעצם ירידה לצורך עלייה. אנחנו נמצאים כעת בשורחונה במרכז תשכנת, אוכלים כאן למעלה מ-5,000 איש ביום. טונה של ראש פלאו מתבשל כאן כל יום, 500 קילו אורז, למעלה מ-400 קילו בשר. מקום נפלא, לא כשר, לא מומלץ. אני לא אוכל פה, אבל קולה יש, צ'וי קרות יש, אז ביחד, קולה, קרות. אנחנו נמצאים עכשיו בשוק של תשכנת, יש כאן הכל, תבלינים, פירות, ירקות, כל מיני טובין. הספורט הלאומי של האוזבקים, סחר, היות ואוזבקיסטן נמצאת על דרך המשי, אפשר למצוא כאן הכל, והמחיר 50%.
אומרים לכם מחיר, תורידו 50%. בנעים. נכנסים כרגע לבית הכנסת הבוכרי בתשכנת. We want Mashiach now. אנחנו רוצים משיח עכשיו. Hey, Mashiach! Hey, Mashiach! Hey, Mashiach! Hey, Mashiach! He has come to call like man, Hey, Mashiach! Hey, Mashiach! Hey, Mashiach! He has come to call like man, Hey, Mashiach!